אורחים מינויים יקרים, כאן איתכם אבישק פרארי, והיום אני משחק בפורזה הורייזון 3. יש לנו פה פרארי קליפורניה T בצבע צהוב, צבע מושלם לדעתי. אהבתי את הג'אנטים, די מזכירים לי את הג'אנטים של ה-458 איטליה, למרות שזה לא אותם ג'אנטים. הבאסה שאי אפשר לפתוח את הגג כמו ב-GT5, זה לא עובד ככה בפורזה הורייזון. אני מקווה שהם יעשו את זה עם הזמן, ואני מקווה שאתם שומעים את הסאונד של הפרארי בלי שאני לוחץ עליה גז. סאונד מרשים אני חייב לציין, אבל כשאני לוחץ על הגז לא יודע אם זה באמת מזכיר לי, לא נראה לי שזה מזכיר לי את הסאונד של הפרארי קליפורניה T. אולי בקטנה, לא יודע. פה עוד פרארי קליפורניה, פרארי קליפורניה T בצבע כחול עם פרסומות כאלו. אז אני אשתדל היום לנסוע בכל הפרארי שיש לי במשחק פורזה הורייזון 3, ויש מצב שהסרטון יהיה ארוך, אבל הוא יהיה מעניין כי אני אחליף כל פעם פרארי. אז אני קצת אסיים בקליפורניה T ואז נראה לאיזה פרארי אני אחליף. באמת בדונלדס האלה היא סבבה לגמרי. צריך קצת להשתפר אבל היא מעולה. פרארי היא לא משופרת, לא יצא לי לשפר אותה, מה שנקרא היא סטופ. איזה יופי של פרסה. טוב, אני אחזור אליכם עם פרארי אחרת. הפעם אני עם הפרארי 488 GTB, גם סטוק, לא נראה לי, נראה לי שהייתה משופרת, אבל הורדתי את כל השיפורים, גם החזרתי את הג'אנטים המקוריים, זה הג'אנטים המקוריים שהגיעו עם הפרארי. אני לא אוהב שיש פה בקפייר. אני קיבלתי סיבוב על פרארי 488 GTB במציאות, וכשאני נוהג פה על הפרארי ההיא זה לא אותו דבר בכלל. זה די קצת מאכזב. כפי שאתם שמים לב יש גשם, יורד גשם. הסרטון כבר ארוך, 3 דקות, והספקתי לנהוג רק בשני פרארי, אז אני נהג בפרארי שעדיין לא נהגתי וראיתם אותם, כלומר בסרטונים שלא העליתי ליוטיוב. יש עוד לא מעט פרארי כאלו, נהגתי בכמה פרארי בודדות ו... צילמתי סרטון והעליתי אותם ליוטיוב, לא הספקתי לצלם כל סרטון עם כל הפרארי שיש לי, אז היום נעשה את זה בזריז. אני ממש אוהב את הקטע הזה שזה מהבהב, מזכיר לי את המכוניות מרוץ של פרארי שהמסלול אם אני אגיד לכם שפרארי 488 GTB ככה כמו במשחק וככה כמו במציאות, זה שקר, זה ממש לא אותו דבר, ממש ממש לא אותו דבר. בגלל זה אני קצת מבואס, כי זה לא אותו דבר בכלל. האמת בפורזה הורייזון 4 אני לא יודע אם זה אותו דבר, צריך לבדוק, אין לי שם את הפרארי ההיא 488 GTB.
אבל הפנים שלה מרשים כמו 458 איטליה. כאילו, זה אחר לגמרי, אבל דומה, מזכיר. כן, זה מה שנקרא בכיכר המשך ישר. טוב, עכשיו נעבור לפרארי אחרת. אני כרגע יצאתי עם פרארי 360 צ'אלנג' סטרדלי, אחת הפרארי שמאוד אהובות עליי, ואני והיא באותו גיל, אם אני לא טועה, היא יוצרה בשנת 2003, ואני גם נולדתי בשנת 2003, אז בערך אנחנו באותו גיל. צריך לבדוק את זה בגוגל, אבל אני חושב שרוב הסיכויים שזה נכון. פרארי מטורפת יחסית לשנת 2003. יש לה סאונד כמו של פורמולה של פרארי. וואו. לא נראה לי ששיפרתי אותה גם, תכלס. כאילו, במציאות היא מגיעה משופרת. זה מה שמיוחד בה. הרי יש כמה גרסאות של פרארי 360. יש 360 ספיידר, 360 מודנה, 360 צ'אלנג' סטרדלי, זאת שאני כרגע נוסע איתה, ויש עוד כמה שאני לא יודע אפילו. איזה מרשימה. אם אני לא טועה, המראות הם מקרבון פייבר. אופה, הנה השלב הכי אהוב עליי בפרארי. פה לא הכל אדום, אבל חלק מאוד גדול בפרארי הוא אדום. אם זה... יש פה שילוב של אדום ושחור. שככה כל פרארי 360 צ'אלנג' סטרדלי יוצאת, אם אני לא טועה. אם כן, הלקוח... לא הלקוח, יותר נכון הבעלים, מחליט לשנות אותה. אבל ככה היא מגיעה. זה מה שמיוחד בה. הפסה הוא, האיטלקי, המראות מקרבון פייבר, החלונות האלה של המרוצים, גרסת המרוצים, אם אתם יכולים לראות, והאינטיריאר, השילוב של האדום ושחור, אני ממש אהבתי אותו. נכון, זה לא האדום כולו, אבל אני עדיין אהבתי. פרארי מטורפת, חבל שאין אותה בישראל. רוב הפרארי שיש לי בפורזה הורייזון 3 אין אותם בכלל בישראל. אבל מה? בישראל יש משהו כמו 100 פרארי, שזה מרשים. ובעזרת השם לאט לאט מגיעים עוד ועוד ועוד. אני תמיד מחכה שיגיעו עוד פרארי ועוד פרארי. אחרי הכל זה יותר טוב בשבילי, כי פרארי היא אהבת חיי. וואו, איזה סאונד. פשוט מטורף, וואו. עכשיו בואו ננסה להוריד הילוכים בלי להתנגש בשום רכב. גם פה אין הרבה בקפייר, שזה מאוד משמח אותי, כי זה משתלב מאוד טוב עם הסאונד. יאללה, אני כבר על 8 דקות ולא בא לי להיפרד מהפרארי, ממש אוהב אותה. אין, זאת מהפרארי, שאם תראו אותה בציבור ותתחילו לצלם אותה, ואם היא תתחיל להאיץ, אתם לא תספיקו לתפוס אותה, מה שנקרא. בואו נראה איך היא בדריפטים, בדונאץ. לא, אני בהילוך שלישי. בדונאץ היא לא... וואו. אבל בסדר. חוץ מזה היא כן וואו, אז הכל בסדר. טוב, אז נעבור לפרארי אחרת. אני פה עם פרארי F50, פרארי מטורפת לגמרי, לא חדשה בכלל. החלפתי את המעלות לקרבון וגם את הג'נטים, קרבון פייבר. לא משתלב לי הכי טוב לעין, אבל בסדר, עדיף מאשר אפור בג'נטים. ככה נראה את הפנים. בפנים גם יש קרבון פייבר. רגע, הנה פה יש קרבון פייבר, רשום F50, תראו איזה פרארי ישנה. החלונות פה נפתחות ככה. בסיבוב, כמו שראיתי באחד הסרטונים, בפרארי אנזו. הופה, התנגשתי במסך. המראה שלה היא מיוחדת, היא קצת מוזרה, היא גדולה מאוד. יאללה, בוא ניתן מגז. המנוע שלה מאחור המרשים, הכנף גם, הספוילר,
עוצמתי. אני לא יודע אם פרארי F50 זאת פרארי ספיידר, או שיש גם פרארי F50 ספיידר. צריך לבדוק זאת. איזה שליטה. גם הפרארי מאחורה היא מאוד גדולה. איך אתה פונה פה פורד? חוצפן. אבל לפחות הוא יתת. הסאונד שלה גם מרשים. בואו נחזור את זה. ואז נחליף לפרארי אחרת, כי אנחנו כבר על 11 דקות. פרארי היא לא מייצה הכי מהר ולא הכי מהירה, אבל שומעים את המנוע ושהיא נותנת את כל מה שיש לה. שאת זה אני הכי מעריך בפרארי. כי ככה זה גם במציאות. בפרארי הישנות למשל, ככה זה עובד. איך מפה פורט טרנזיט? נו באמת, וואו, זה הייתה כמעט התנגשות במאזדה ההיא. טוב, עכשיו נעבור לפרארי אחרת. כמובן שהחזרתי את הפרארי F50, ואיזה פרארי אני יכול להוציא אחרי פרארי F50, ברור שאני אוציא פרארי F40. צבע אדום, את הג'אנטים צבעתי אותם בצבע לבן, שזה בעיניי מאוד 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 יפה, משתלב טוב. והנה עכשיו שמתי לב שהמראות, אם אני לא טועה, בקרבון פייבר, לא נראה לי שעשיתי אותם בצבע שחור, אם כן זה מוזר. בעצם אני רוצה להחליף את המראות בצבע לבן, אני אעשה את זה אחרי שהסרטון יגמר, ואני אעשה לסרטון הזה, זה יהיה חלק אחד ויהיה סרטון חלק שתיים. אז אני אסיים את הסרטון עם הפרארי F40, והפרארי ההיא משופרת, היא נוסעת מאוד מאוד מהר, כמו טיל שטס לחלל. עכשיו בואו תראו את הפנים, אתם יכולים לשמוע את הטורבו אם אני לא טועה. לא, פורק לחץ. מי שיודע מה זה פורק לחץ, אז הוא יבין על מה אני אדבר. זה בסוף, אחרי שאני מפסיק ללחוץ על הגז. ככה נראית בפנים, דלתות קרבון פייבר, ככה זה הגיע, אני לא עשיתי. לא, לא נראה לי שהמראות מקרבון פייבר, נראה לי, הם סתם בצבע שחור. טוב, בואו נתחיל בנסיעה ונסיים צ'ק צ'ק עם הסרטון. כי הוא כבר על 12 דקות. כבר 13. איזה פרארי עוצמתית, מטורפת לגמרי. נתחיל לרגוע, רגוע. כי זאת פרארי אספנות אם אני לא טועה. הכוונה, מה קרה פה לעמוד? יופ טוויו, איך זה עובד ככה? מי יוריד את העמוד ככה? לא משנה. אם אני לא טועה זאת פרארי אספנות, ואם לא, אז הכוונה שלי שהיא פרארי מאוד ישנה. נכון, היא משופרת, אבל לאט לאט מה שנקרא נרביץ איתה. וואו, איזה יופי. ראיתם את הטעימה הזאתי? איזה ג'אנטים מהממים בצבע לבן. תראו, תראו את המאזדה RX-7, מאיפה היא הגיעה? נראה לי זאת RX-7, מאיפה היא הגיעה? אופה, כמעט התנגשתי ברכבת. טוב, בואו נתרכז רק בפרארי, לא ברכבים אחרים פה, לא מעניין אותי. גם אם הם מפריעים לי. איזה קטע, גם פה... נו באמת. גם פה אני יכול לשמוע את הפורק לחץ. אתם מצליחים לשמוע? בואו נראה. לא, זה בקפייר? זה מין כזה... משהו כזה. לא נראה לי שאתם שומעים את זה, כי זה חלש. אולי אתם כן שומעים. טוב, פחות דיבורים, יותר נסיעה. ואז נסיים את הסרטון. יאללה, אני כבר על כמעט 15 דקות. הגיע ל-300 קמ"ש בקל. רגע שהוא לא יתנגש בי. יופי, לך מפה.
איזה נוף יפה. עם האגמו, נחל, איך שתקראו לזה. בואו ננסה לעשות דריפט. נו באמת. אופה, אופה, ישר לתוך הבית אני נכנס עם הדריפט. אשמח מאוד שתיתנו לייק לסרטון. וכל מי שלא רשום לערוץ, שירשם לערוץ. ותעקבו אחריי ברשתות החברתיות שלי, אתם יודעים, יוטיוב, אינסטגרם, טיק טוק, קבוצת הדגמים שלי בפייסבוק, להכל יהיה קישור בתיאור של הסרטון. אני רוצה להגיע ל-300 קמ"ש, לא נראה לי שאני הגעתי. הופה, הנה. אז נתראה בסרטון הבא.